פשוט היה פיצוץ, אני לא יודע מי פיצץ את מי, פשוט היה פאקינג פיצוץ. ומה שאני זוכר זה פשוט ילדה בלונדינית, מטולטלת, עם עיניים טהורות, עם מפס כזה, שפתיים הכי חמודות בעולם, עיניים כאלה הכי יפות, שכאילו לא קרה לה שום דבר בגוף, פשוט מתה. אפשר לחיות ככה, פשוט אי אפשר. זה פשוט כואב לחשוב שיש פה ערמת ילדים שהייתה אתמול מוטלת. עם התמונות ממקום הפיגוע, 17 בני אדם נהרגו ו87 נפצעו בפיגוע ההתאבדות בתל אביב סמוך למועדון במתחם הדולפינריום. תל השומר, אין מקום באיכילוב, תל השומר. חנות הדרך, חנות הדרך. מחבל מתאבד פוצץ עצמו בכניסה למועדון דולפי דיסקו, שם הצטופפו צעירים רבים בתור להיכנס למועדון. במקום נערכה באותה שעה מסיבה לעולים חדשים. הייתי אנשים פצועים קשה, כאילו בלי רגליים, בלי ידיים. ואז לקחתי חסם עורקים ותחבושת אישיות, תחבושות אישיות, וניסיתי לחבוש את האנשים ושמתי חיתן לשני אנשים. אני חוץ מזה אין לי כלום, אני בסדר גמור, ולא שומע בקושי, בקושי שומע משהו. זה היה אמור להיות ערב של כניסה חינם לבנות, היה שם הרבה בנות. אני בדיוק עמדתי בכניסה וחברות שלי היו מאחורה, פתאום שמעתי פיצוץ. בום, פיצוץ רציני שכולם עפים באוויר. רצתי, אני חובש, אז רצתי למקום של הפיגוע והתחלתי לשלוף אנשים חיים מהמתים והתחלתי להחיות אותם. לצערי הצלחתי רק בחורה אחת שאני מאוד רוצה לראות, אני מקווה שהיא חיה. יש פה אחת התיקים של אחת הפצועות, קטועת רגל שעזרתי לה. והיה פה מחזה מזעזע, אנשים קמו ונפלו וצעקות. פתאום דומיה, כל השטח היה שקט. 15 איש שוכבים, ילדים צעירים ל-15-17, יושבים ולא מדברים. אני למעשה, דבר ראשון שעשיתי, הסתובבתי כמו עכבר מסביב לחניון, לראות אם אני רואה אנשים חשודים. מיד התחילו צעקות, ניגשתי, התחלתי להנשים אנשים שלצערי הרב, בתוך שניות, ממש בידיים שלי, תפסו אותי, החזיקו אותי וכבר... לא היה מה לעשות, אנשים ממש התפוררו לי פה בידיים. המחבל נסע עם המטען שהכיל כמות גדולה של חומר נפץ, מסמרים, ברגים וכדורי ברזל. אנחנו רואים את הברגים שהם פגעו בנערים האלה בכל מיני מקומות בגופם וגרמו לנזקים, ביניהם נזקים קשים ביותר. בין הערובות שתי אחיות, האחת בת 16, אחותה בת 18. אמרתי לה, אל תלכי, תשארי, תהיי איתנו, את ואחותך. שתיהם באו לפה, אמרו אותו, אנחנו רוצות להתפרק. הנה, באו לפה והתפרקו. מה שאמרו. והם אמורים להתפרק איתם ביחד. טלוויזיה של חיזבאללה ממהרת להקרין את הזוועה מתל אביב. המראות הקשים משודרים בזמן אמת ברחבי העולם. התמונות שהעולם ראה היום מכאן מדברות בעד עצמן יותר מאלף מילים. והיום, לפחות בפעם הראשונה, מזה 8 חודשים, שהעולם יכול להעריך ולהבין מי הוא פה באמת הקורבן ומי הוא זה שמתחיל את מעגל הטרור. המשטרה סגרה את המועדונים בכל רחבי העיר מחשש למטענים נוספים. גיא? כן, אורלי? אני פשוט רוצה להראות לכם במרחק של הערכתי משהו כמו כמעט 100 מטרים מהדולפינריום, המקום שבו התפוצץ המחבל המתאבד, מצאו לפני דקות אחדות חלקי גופה. מדובר בחניון, בחניון הגרירה של תל אביב, די רחוק, בצידו השני של הכביש, במרחק גדול מהדולפינריום, ולכן הופכו חלקי הגופות. כן, אני וחברה נסענו באוטו והיה את הפיצוץ הגדול הזה והתחלנו לראות שם חלקים של אנשים על הרצפה בצורה מזעזעת ביותר. מה היה? שזה פיגוע מיד? כן.
אין מצב שלא פיצוץ כזה. התחלנו להשתתח שם על הרצפה ולראות האלונקות ואנשים אין מילים. מאיפה נפגעת? אני לא נפגעתי, אני נפשית, זה הכי קשה. אנחנו לא יודעים פה במרכז המידע. זה רק הרופא יוכל למסור לך, והוא ייתן לך את כל האינפורמציה, אבל אתם חייבים להמתין בסבלנות. כי מה שחשוב זה שהם יקבלו את הטיפול הכי טוב, בסדר? ואי אפשר למצוא אותה, אף אחד לא מוצא אותה בבית חולים. בשום חוקים. היינו בוולסון, היינו באיכילוב, אין. את רוצה משהו לקחת להרגעה? את רוצה איזה משהו לקחת, כשזה קצת ירגיע אותך, איזה חצי כדור? איזה משהו? מה, דיברת איתה? אני רוצה לדעת. כן, כן. אני רוצה לדעת מצב שם. כשאתה אומר פציעות לא שגרתיות, למה אתה מתכזר? לא ברור לי איך היה המנגנון של הפיגוע שם, אבל זה לא מה שראינו בעבר. סכנת חיים, נפצועים קשה? יש. פשוט גופות, זרגות לכל הרחב 20 מטר. ראיתי את... כאילו חלק של יד או רגל, היו שם אנשים ככה, בלי כלום. הוא חגג יום הולדת, הוא בן אדם צעיר עם ילדים. הוא הלך לחגוג יום הולדת. ואני מציג את עם ישראל ואני אומר לאריק שרון, אנחנו רוצים מלחמה, מלחמה, הוא לא מבין, מלחמה. 10 מהרוגי הפיגוע בתל אביב הובאו היום למנוחות, וברקע כוננות צי של המשטרה מחשש לפיגועים נוספים. אני אפשר להיות פה! אוי! אוי!